גברת נתניהו, ים של דברים נכתבו עלייך. מה שמעלה... ש-99.999% מהם לא נכונים. אז יפה, כי רציתי לשאול אותך כמה אחוז נכון וכמה נכון. אז את מה שכבר קראתי את מחשבותך. 99.9. אוקיי, עכשיו תשמעי. מאחר שאני טובה במתמטיקה, אני אוהבת מספרים. אני אפתיע אותך, אני לא אכנס לרחילות, אני לא אשאל אותך את הרחילות, אני אשאל אותך רק את השאלות שאני חושבת, שכראיית ראש הממשלה, את כן צריכה לתת עליהם תשובות. למשל, הטענה היא שיש הסכם בינך לבין בעלך, ולפיו הוא מחויב לך לכל מיני דברים. לקחת אותך לכל מקום. כן, ניסיון לחוץ לארץ. קודם כל, דבר ראשון, כן, ניסיון לחוץ לארץ. להראות, לתת לך כבוד, להתייעץ איתך, לתת לך יד, על פי חוזה. תראה, על פי חוזה. קודם כל, צריך להביא בחשבון שחלק ניכר מאמצעי התקשורת משתפים פעולה עם האופוזיציה, עם השמאל. בנוסף לכך, יש כמובן אנשים מסוימים ולא מעטים שמעוניינים לפגוע בנו. וזה גם לא סוד. אבל אני אגיד לך מה... והם מנסים, דרך הקשורים שלהם עם התקשורת, לשנות את ההיסטוריה. הם יחסים לו גם חוסר יכולת להחליט, הבטחות שהוא לא עומד בהם. טוב, לכל הדברים האלה אני כבר לא רוצה להיכנס. את כן לא רוצה מי... הדברים... רגע, עכשיו הדברים לא באים... שרה מפסיקה בחס את הרעיון בעקבות השאלות של המנחה. ההתפרצות שלה כלפי צוות התוכנית נחתכת בעריכה. קינג ביבי, רביעי בתשע, ב-YES דוקו וב-YES VOD.